חברים, מה קורה? מה הולך? איך להתחיל? מאיפה? ואיך? אני בחורה לגמרי רגילה. זה פלנל, הכלב שלי. הוא בצבע חום דבש, קידם אקדמיה, אוף ווייט, חופש עיניו כזה. זאת נעמה. היא החברה הכי טובה שלי מאז היסודי. אנחנו עושות הכל ביחד. ביסודי סבלתי ברמות. היה סופר דובר קשה. הסיפור ממשיך לא מזמן, כשאני ונעמה ואני הוצאנו את פלנל, הכלב שלי, לטיול. לא תמיד הייתי מי שאני היום, כאילו מי כמוך יודעת. כשהגלים מזדמנים, החזקים משתפנים. פלנל, עבד כימלוך. עבד כימלוך. פלנל! פלנלה! נעמה! פאק. נעמה? נעמוני. אלה החברות הכי טובות שלי מהיסודי. קצת התרחקנו ב9 שנים האחרונות, כי התקלקל להן הטלפון והן לא יכלו לענות. הן סופר דופר אוהבות אותי, מעריכות ומוקירות. מעניין מה הן יגידו לי אחרי כל השנים האלה. אלינור, הגבות שלך סופר דופר מופרדות. אומייגאד, הטיקטוק שלך על השיר אורי אור של אביב גפן מהמם. אפשר לעשות איתך טיקטוק? אהובות שלי, אני סופר דופר שמחה שיקום מפגיש בינינו שוב. התגעגעתי בחמוד. למה את מכריחה אותי? את סופר אגואיסטית, אהובה. את כאילו לא זוכרת שינסו עלייך חרם? וגם עלייך. גם עלייך ינסו חרם. הן אמרו שאת סופר דופר מכוערת. אומייגאד. ונכון גם כזה, הייתה לך את החולצה הסופר דוחה שלך, שהיית כזה אוכלת עם החורים. איך, נעמה, איך אהובה, למה שניגש אליהן? אחרי כל מה שהן עשו לך? את בן אדם מדהים. זה כל כך לא הגיע לך. היי. תקשיבי אהובה, אני הולכת לדבר איתן. אני באופן אישי אגיד להן שזה סופר דופר לא בסדר מה שהן עשו לך ושהן צריכות להתבייש. תסתכלי על עצמך, את מושלמת. היי אהובות, מה קורה? מה הולך? השתניתי. וואי, שנים. מה איתכן אהובות? אני סופר דופר התגעגעתי. זוכרות את נעמה? איך נעמה? נעמה! איך נעמה ידוחה! איך נעמה! נעמה יא מסריחה! לכי לצוף המסדרון, את סופר מסריחה! אומייגאד, נעמה התקלחת? מגיע 1 לחודש? טוב, בנות, האמת שרציתי לפתוח איתכן נושא סופר דופר חשוב. יצא לכן כזה לראות את הטיקטוק שלי על השיר אורי אור של אביב גפן? האיבה. היי, אהובות. היי, למה אתן צוחקות? כי ממש לא השתנית. אבל הטיקטוק. הטיקטוק שלך חרא, איך? לגמרי. והכלב שלך, מה זה מאיקאה? דגם ordinary dog? לגמרי. הכי לא אהובה. היי נעמה, עדיין על הרצף? מהמם. אלינור, כן אהובה? עדיין תוקעת לחם שום? אומייגאד, פליז לא. MC נועה, אומייגאד לא. השטג בן עמי. אומייגאד לא. לחם, לחם שום. לחם, לחם שום. לחם שום. לחם שום. אין לך חברים, כך כולם אומרים. היא אוהבת טונה, איזה מגעילה, והיא גם ענייה. יש לך חברה בהפסקה אוכלת לחם. איזה לחם, לחם שום. וכל הכיתה הייתה סירחון עם הלחם, לחם שום. היא אחלה אז שום.
אפילו שעשית גבות, מבחינתי, הגבה שלך תמיד תהיה מחוברת. הכלב שלך פאקינג לא פומרניאן. הוא חום, והוא מגן מהיר. והטיקטוק שלך מביך. אולי בטעות השגת כמה לייקים, אבל זה בחיים לא יחזיק. מבחינתי, את עדיין כלום ושום דבר. ואת בחיים, אבל בחיים לא תהיי כוכבת. לחם, לחם, לחם שום, לחם, לחם, לחם שום, לחם, לחם, לחם שום, לחם שום, לחם שום, לחם, לחם, לחם שום, לחם, לחם, לחם שום, לחם, לחם, לחם שום, לחם שום, לחם שום. איך את נשות? נמה! אני סופר דופר השתניתי! וגם את אהובת הכי השתנית, הכי ניסיתי להגיד להן את זה. אני סופר שונה! פאק! אהובה, אנחנו חייבות לעשות שינוי. בנות, אני הולכת להיות הכוכבת רשת הכי גדולה במדינת ישראל. על אפכן. כולכן הולכות לחזור אליי על 4. ומאותו היום נולדתי למטרה אחת. להיות הכוכבת רשת הכי גדולה במדינת ישראל שנראתה כאן. ושום דבר, אבל שום דבר, לא יעצור אותי. בואו הצטרפו אליי למסע בלתי נגמר שבסופו יהיה הכוכבת רשת הכי גדולה במדינת ישראל. ושום דבר, אבל שום דבר, לא יעצור אותי. אז בואו הצטרפו אליי למסע בלתי נגמר שבסופו יהיה הכוכבת רשת הכי גדולה במדינת ישראל. ושום דבר, אבל שום דבר, לא יעצור אותי. בואו הצטרפו אליי למסע בלתי נגמר שבסופו יהיה הכוכבת רשת הכי גדולה במדינת ישראל. ושום דבר, אבל שום דבר, לא יעצור אותי. בואו הצטרפו אליי...